שלום, אז היום אני אלמד אתכם איך להכין גומילום בידיים, בלי מכונה. אז כמו שאמרתי, אנחנו נכין גומילום בלי מכונה. זה הפשוט. עושים X ולא לוקחים עוד גומייה, ומי שרוצה לדעת אני משתמשת רק בזה גומילום, אבל אני אומרת לכם אל תקנו את השחורות ואת ה... יש אחת לבנה הכי טובה בעולם. עכשיו יש לנו את ה-X, אנחנו שמים את ה-X שהיה לנו למטה, מעלים, מובן? מעלים, בסדר? עכשיו שמים עוד אחד, שמים ואת השני מעלים. עכשיו שמים עוד אחד, לוקחים את זה, שמים עוד אחד, ככה, וכן הלאה וכן הלאה. ולשים עוד אחד ועוד אחד. טוב, עכשיו אני אלמד אתכם איך לעשות את זה יותר טוב. זה שה-X, כאילו משהו כזה יפה, כזה, אבל הוא פשוט, כזה. מאוד יפה אבל פשוט. אז עושים X, אז עושים X, שמים 1, שמים 3. עכשיו את הלמטה, מעלים למעלה, ומוסיפים עוד אחד. בדיוק, שנייה אימא, בדיוק כמו שעשינו, לזה. מובן? בדיוק כמו שעשינו, בזה רק עם 3 וכן הלאה, וזה אמור לצאת לפי איך שאת עושה. כזה. וכזה. טוב, מקווה שנהנתם, אני פעם הבאה אעלה עוד סרטונים, ביי.